הקדוש ברוך הוא נותן 10 מכות על ארץ מצרים. לא הספיק מכה אחת, תן להם איזה אחת, תגמור את הסיפור. למה 10 מכות? וידעתם כי אני השם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעשות סדנה של אמונה לעם ישראל. איך אני אעשה להם? בוא נחלע את פרעה. נראה להם שאני שולט בים, באוויר, ביבשה, בחיות. אני שולט על הכל. אני לא מבין מה זה. על הגב של המצרים, אתה עושה סדנה של אמונה? זה פייר? מה אתם אומרים, זה בסדר? אלא אומרים לנו רבותינו, משל למה הדבר דומה? שהיה איזה מלך, ונולד לו תינוק, מזל טוב. נולד למלך תינוק, והוא הזכיר מנקת. פרסם ביד שתיים, דרושה, מנקת. מסורה, טובה, תעריף גבוה. כמובן כל התנאים, עובד בממשלה, וברוך השם, מיד נמצא איזה מישהי ברת מזל, שהסכימה לקחת את התפקיד, על פי הליום, זה לא פשוט. וזאת היא המנקת הזאת, ברוך השם, מניקה והכל בסדר. יום אחד, התינוק הזה חלה. מיד, המלך מזמין את הרופא המלכותי, לבדוק את התינוק, מה קרה לו, בן חודש, מה יש לו שהוא חולה? בודק אותו הרופא, אומר לו, תקשיב, הוא צריך אנטיביוטיקה. הם ישר דוחפים תרופות. אנטיביוטיקה. אמר לו, אבל איך ייקח אנטיביוטיקה? ילד בן חודש, תינוק, איך ייקח? אמר לו, הוא לא יכול לקחת. מי חייבת לקחת? המנקת, היא תיקח את האנטיביוטיקה, ואז זה יגיע לחלב, ודרך החלב, התינוק יתרפא. אומר לו, איזה רעיון גדול. מיד קורא המלך למנקת. אומר לו, תקשיבי, דיברתי עם הרופא. הוא אומר שבסך הכל התקחי, סך הכל שבוע ימים, 3 פעמים ביום, לא יותר מזה. ובעזרת השם, ככה התינוק יחלים. יודעת מה זה שהתינוק הזה יחלים בזכותך? איזה זכות גדולה תהיה לך? אומר לו, סליחה, אדוני המלך, עם כל הכבוד, אני הסכמתי לעבוד, אבל לא עד כדי כך, לקחת תרופות, ברוך השם, אני אישה בריאה, לא מתאים לי. אמר לה, אני אכפיל לך את הסכום. אמר לו, לא, אני אשלש. עכשיו אתה מתחיל לדבר. אמרה לו, אני לא מוכנה להכניס, זה לא קשור לכסף, אני לא מוכנה להכניס חומרים לא בריאים לגוף שלי. זה לגיטימי, זה בסדר. המלך לא ידע מה לעשות, קרא לרופא, התייעץ איתו, אמר לו, תקשיב, היא לא מוכנה. אמר לו הרופא, תגיד לה שאתה לא שואל אותה, שאתה מחייב אותה, היא לא עושה לך טובה. אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לו, תגיד לי, הילד הזה בן חודש, מה הוא אוכל? הוא אומר, חלב, את החלב של המנקת. הוא אומר לו, יפה מאוד, כל התזונה של הילד הזה, זה ממנה. ונמצא שאם הוא חולה, זה מהחלב שלה. היא רעילה אותו. ולכן בדין הוא שהיא גם תרפא אותו. לכן תגיד לה שאתה לא מבקש, אתה דורש. מה אתם אומרים? יפה, אה? אמר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, אתם 400 שנה מצרים מרעילים את העם שלי בכפירה. 400 שנה אתם מרעילים את הבנים שלי בשטויות. 400 שנה אתם מראים להם שכבש הוא חלילה, הוא האליל. 400 שנה אתם מטמאים את הילדים שלי. לא בדין שעל ידכם אני אחזק אותם באמונה, את מה שאתם חיבאתם להם. זה לא בדין.